יש לך עוד משהו להוסיף על התקופה שאתה בפרטיזנים, אצל הפרטיזנים הרוסים? לא. פרטיזן? לא, לא. אוקיי. מתי מבחינתך מגיע השחרור? מתי? יש לי אפילו אישור, יש לי אישור מהפרטיזנים. אני יכול להראות לך אם את רוצה. שם כתוב בדיוק את הזמן שיש. אוקיי. לא, לא, לא. עכשיו אנחנו באמצע הרעיון. תראה לי את זה אחר כך. בערך, מתי אתם משתחררים? אחר כך תראה לנו את התעודה במדויק. ב-45, בתחילת 45. 44. ב-44, אוגוסט נדמה לי. אוגוסט 44. השתחררתי. אוגוסט 44 השתחררת? מתי נגמרה המלחמה? תלוי איפה, אבל אם אתה היית בצד הפולני, אולי קצת יותר מאוחר מאוגוסט 44. יותר מאוחר? לא. לא, בסדר, אוקיי. רגע אחד, אולי אני רשמתי את זה פה. לא חשוב, לא חשוב, פשוט תספר את הסיפור. אני ציינתי לי כמה דברים. אני חושבת גם לפי מה שדיברנו קודם, בפברואר 45, גם זה מה שאתה ציינת בטופס. לא חשוב, בוא תספר את הסיפור, מה קרה בשחרור. זה לא פחות משנה. בשחרור? כן. באנו הביתה. אבל איך מבחינתך נגמרה המלחמה? ביום אחד אמרו, זהו, נגמר? פרטיזנים אמרו, זהו, לכו? הפרטיזנים אמרו, המלחמה נגמרה, שלא נגמרה, אבל הם כבר אין... התפזרו. התפזרו. הם שחררו את הפרטיזנים, כלומר, שלחו אותם בחזרה לרוסיה, אני לא יודע מה שהם עשו, אבל הם אמרו, אתם חופשים. ואנחנו ביקשנו אישור, והם נתנו לנו שם אישור. לי וגם לאחים. ואז לאן אתם חוזרים? חוזרים לסטרה לובובניה. למלי ליפניק לא היה מה לחזור. כי אנחנו החלטנו שאנחנו לא נשאר במלי ליפניק יותר. אנחנו נלך לעיר נפה. עיר שהיא, עיירה, אפשר להגיד, בין עיר לעיירה. אתה יכול לחזור על השם? אתם חוזרים לאן? סטרה לובובניה. אוקיי. סטרה לובובניה. ואז אתם מתחילים לברר מה עם ההורים? ההורים גם השתחררו. הרי הם היו אצל הגויים שם. הם גם חזרו. כולם חזרו. כל המשפחה חוזרת לשם? כל המשפחה. חוץ מהאח הזה. והאחות של... ויש עוד אח אחד שהוא היה במחנה עבודה, שהוא גם כן השתחרר. אוקיי. אז אתם נפגשים כולם אחרי השחרור. איך ההרגשה? הרגשה לא יכולה להיות רק טובה. עברנו את השואה. עברנו את העניין. ההחלטה חד משמעית. אני בגולה לא אהיה יותר. נגמר, אני עולה לארץ. והלכתי להכשרה לפראג. הייתה שם הכשרה. 10 בנות ו10 בנים. עבדנו בבתי חרושת, הבנות הכינו אוכל חלק, ואנחנו עבדנו באיזה בית חרושת, טרנספורמטורים, והבאנו כסף וחיינו. זה הייתה הכל הכנה לקראת העלייה. אני קיבלתי צו גיוס מהסלובקים. הייתי צריך להתגייס. אני לא רציתי לגייס, לא רציתי להישאר. אני עזבתי את ההכשרה ועברתי בדרך לא לגלית לווינה, עלייה ב'. מווינה עברתי למקום אחר, איפה שהיה ריכוז של היהודים, ואחר כך החלטנו, היינו שם 5 חלוצים, מפלגת גורדוניה מכבי הצעיר,
אני הצטרפתי למפלגה הזאת, והם שלחו אותנו בדרך לארץ, בדרך עלייה ב'. אז קודם כל לאוסטריה,